מחלות מסתמי הלב הופכות נפוצות יותר עם הגיל. הסיבה השכיחה לכך היא תהליך ניווני מחמיר עם השנים. ללא טיפול, מחלות אלה מחמירות בהדרגה ויכולות לגרום לאי ספיקת לב, הפרעות קצב חמורות, התעלפות ואפילו למוות פתאומי. על מחלות מסתמי הלב והטיפול בהן בסרטון הבא. המסתמים תפקידם לאפשר זרימה חלקה של הדם. אך יש מצבים בהם המסתמים יש איתם איזושהי בעיה, או שהמסתם לא נפתח כמו שצריך, ואז יש מה שנקרא היצרות של המסתם. יש מצבים שהמסתם לא נסגר כמו שצריך, ואז אנחנו קוראים לזה דליפה של המסתם. ובדרך כלל רוב אנשים עם דליפה קלה או היצרות קלה יכולים לחיות שנים רבות ללא תסמינים. הבעיה היא באותם 2-3% האוכלוסייה שבהם היצרות היא קשה או הדליפה היא קשה, ואז הדבר הזה, ההפרעה הזאת בזרימת הדם למסתמים, מתחילה לגרום לעומס גדול על שריר הלב. הלב מתחיל להתרחב, הלב קשה לו להוציא את הדם, והדברים האלה במשך הזמן יכולים להביא לתסמינים שונים שמיד נדבר עליהם, וגם לקצר את החיים של החולים האלה במידה ולא מטפלים בזה כמו שצריך. ממה נגרמות ממחלות לב מסתמיות? אז קודם כל אנחנו יודעים שיש אנשים שנולדים עם פגמים בלב, יש זיהומים שונים. יש מחלה שנגרמת, שקוראים לה רומטיק פיבר, סוג של דלקת פרקים, שהגורם שלה מתחיל בחיידק בשם סטרפטוקוקוס, שגורם לאנגינה. האנגינה הזאת מתפתחת לאיזושהי דלקת פרקים, שבעתיד פוגעת גם במסתמי הלב. אולי הסיבה השכיחה ביותר, זה מה שנקרא מחלות דגנרטיביות או ניווניות, במיוחד באנשים מאוד מבוגרים, כמו שהרבה איברים בגוף מתנוונים, גם המסתמים האלה מתנוונים, לפעמים מסתיידים מאוד, ואז נגרמת הפרעה בפתיחה או בסגירה של אותו מסתם. מתי אנחנו צריכים לחשוד שיש לנו איזה מחלה, או בכלל בעיה בלב, אבל מחלה מסתמית למשל? התלונה העיקרית שהן גורמות זה שבן אדם מתחיל להרגיש שהוא פשוט, הכושר שלו יורד. פתאום מה שהיה לו קל תמיד לעשות, לעלות במדרגות, ללכת מהר, לרוץ לאוטובוס, פתאום הוא מרגיש שזה יותר קשה לו. כאשר עלה החשד למחלת לב מסתמית, כמו שאמרנו, זה רשרוש, בדרך כלל שהרופא, המשפחה שומע, יש מספר דרכים להבחן את המחלה. הבדיקה החשובה ביותר היא אקו לב, זה אולטרסאונד של הלב, בדיקה לא פולשנית, שאינה מזיקה כלל, אינה כרוכה בהזרקה של חומרים, ובבדיקה הזאת ניתן להבחן לא רק את קיום המחלה, גם את סיבתה, את חומרתה ואת דרכי הטיפול בה. באקו לב יש לנו היום בדיקה קצת יותר מורכבת, קוראים לזה אקו לב דרך הוושט. בדומה לגסטרוסקופיה אנחנו מחדירים את מטמר האקו לוושט, ואז אנחנו יכולים לראות את הלב בצורה האופטימלית ביותר, ברזולוציה מצוינת, ואז ניתן ממש להבחן בדיוק מה הפגם במסתם, ואף לדמות אותו בצורה לעתים גם תלת-ממדית. יש לנו בדיקה נוספת שקוראים לה אקו לב במאמץ, שבה אנחנו נותנים לחולה לרוץ על מסילה, לעשות את המאמץ הגדול, ואז לבחון איך הלב פועל בזמן מאמץ. גם בצנתור אנחנו רוצים לדעת מה המצב אורכי הלב. כי אם חולה ילך לניתוח בגלל בעיית מסתמים, חשוב לדעת גם שאין לו איזושהי בעיה בעורקים של הלב, כי אז באותו ניתוח יעשו גם מעקף אם צריך. כאשר המחלה המסתמית אינה קשה, אפשר לטפל בה בעזרת תרופות אשר מקלות על הלב, מורידות את הסימפטומים שדיברנו, אם זה כאבים בחזה, אם זה קוצר נשימה, אם זה הפרעות בדופק וכולי. אבל צריך לדעת שהתרופות עצמם אינן מתקנות את המסתם. שנים האחרונות יש מהפכה גדולה מאוד בנושא הזה של תיקון וטיפול במסתמים, כאשר היום ניתן במקרים מסוימים לתקן או להחליף את המסתם בצנתור, בלי לפתוח את החזה, בלי מכונת לב ריאות, אבל עדיין הטכניקה הזאת שמורה היום לאותם אנשים אנחנו יודעים שניתוח מאוד קשה בשבילם. רוב האנשים לאחר החלפת מסתם מנהלים חיים נורמליים לגמרי. חלקם זקוקים לטיפול תרופתי, זה תלוי בסוג המסתם. בדרך כלל כאשר יש מסתם מכני, צריך לקחת תרופות מדללות דם לכל החיים. רק צריך לדעת שפה ושם יש סיבוכים די נדירים, לא יותר מאחוז אחד.
למשל, צריך מאוד להיזהר מזיהום על מסתם תותיו, שיש לו קצת נטייה יותר לזיהום מאשר מסתם רגיל, ולשים לב לאותם סימפטומים שדיברנו עליהם, אם שוב פעם מופיע פתאום קוצר נשימה, עוד פעם מופיע הפרעות בדופק, או הפרעות אחרות, או כאבים בחזה וכולי, אז אתה צריך להיות יותר רגיש לזה, ולפנות לרופא הקרדיולוג שמטפל בך, כדי לעשות בדיקה חוזרת של המסתם, ובדרך כלל הבדיקה הכי טובה בעניין הזה זה אקו לב.